הרב דוד מנחם. פרק ד' הוא המשך ישיר של פרקים ב' וג', הוא מתחיל ב- והחזיקו שבע נשים באיש אחד ביום ההוא למור. לחמנו נוכל וסמלתנו נלבש. כן, מה אתן רוצות? רק יקרא שמך עלינו, אסוף חרפתנו. צחוק הגורל, אותן נשים, יען כי גבהו בנות ציון, אלה שעכסו ברגליהם, אלו שהיה להם מבט מצודד, מלא עגבים, מלא ניאוף, שמתגאות בחוצות ציון, פתאום מתחננות, כמה וכמה נשים, רוטות על גבר אחד, בחוסר עונים, בלי בושה, בלי נימוס, הן אפילו שוכחות את הרגש הזה של הקנאה של אישה מרעותה. כמה נשים רוצים נישואים פיקטיביים מהגבר, ומה הן מבקשות? הן קודם כל אומרות, אנחנו מבטרות, לחמנו נוכל, אתה לא צריך לזון אותנו, סמלתנו נלבש, לא רוצים ממך לא שער, לא כסות, לא עונה. רק בבקשה, יקרא שמך עלינו, אסוף את חרפתנו. איזה צחוק הגורל, איזו נפילה לבנות ציון הגאות. לאיפה הם הגיעו? למקום כזה שפל, מקום כזה נמוך. חכמים אומרים שיש גם כפרה כאן. הם אומרים אסוף חרפתנו. מה זה אסוף חרפתנו? לפי מדרש אגדה, גזר נבוכדנצר לחייליו שלא יבעלו אשת איש. אמר להם, אם תבעלו אשת איש אתם תענשו. אלוהים בשמיים מעניש את הנואפים. בנות ציון היו נואפות. נבוכדנצר הרשע מזהיר את חייליו על הניאוף. זו השפלות הגדולה ביותר. עם ישראל מפסיד את המוסר לנבוכדנצר הכובש. בנות ציון נואפות, נבוכדנצר נשמר מן הניאוף. יש לך כאב גדול מזה, יש לך כאב שבנות ציון, המוסר של ציון, בני ובנות ציון המסולאים בפז, יורדים לדרגה כל כך שפלה.